הכירו את סמארט CRM, האפליקציה שמאפשרת לנהל את כל הלקוחות והלידים בקלות ובמהירות דרך יומן השיחות. האפליקציה מציגה את יומן השיחות שלכם. במסך הראשי תוכלו לראות את כל השיחות היוצאות, הנכנסות והשיחות שלא נהנו. בלחיצה על השורה תגיעו למסך רשומה. מכאן תוכלו להתקשר ללקוח בקליק ולשלוח לו וואטסאפ, גם אם הוא לא שמור אצלכם באנשי הקשר. כדי לשלוח למספר הזה וואטסאפ, אתם פשוט לוחצים על האייקון של וואטסאפ, ואז על כפתור הודעה חדשה. כמו שאפשר לראות, נפתח לכם הצ'אט עם המספר הזה בוואטסאפ, וכל זה מבלי ששמרתם אותו באנשי הקשר שלכם, ומבלי שהייתם צריכים להקליד את המספר שלו. בנוסף, אתם יכולים לשלוח לו הודעה מוכנה מתבנית. לדוגמה, סיימתם לדבר עם הלקוח וקבעתם פגישה, לחצו על כפתור הודעה מוכנה מתבנית, ואז לחצו על כפתור הוואטסאפ בשורה של קביעת פגישה. הקלידו את השם שלו, את התאריך ואת שעת הפגישה, ולחצו על אישור. תראו את הדבר המדהים שקרה. נפתח לכם הצ'אט בוואטסאפ עם המספר הזה, ההודעה שמותאמת אישית עבור הלקוח כבר בפנים, ואתם יכולים לשלוח לו אותה בקליק אחד. בנוסף, כאשר תקבלו או תוציאו שיחה, יופיע לכם על המסך עיגול צף שיאפשר לכם לשלוח וואטסאפ בזמן שיחה, גם למספר שלא שמור אצלכם. תוכלו ללחוץ על כפתור הודעה חדשה ולעבור לצ'אט איתו בוואטסאפ, ותוכלו ללחוץ על כפתור הודעה מוכנה מתבנית ולשלוח לו הודעה מוכנה בוואטסאפ. לדוגמה, אם אתם לא יכולים לענות, שלחו הודעת אין מענה ישירות לוואטסאפ של הלקוח, וכך תוכלו להתחיל איתו אינטראקציה ולהגדיל את אחוזי המחירה. לכל רשומה תוכלו להוסיף תווית, תמונות, הערות ותזכורות. תוכלו להוסיף בקלות תווית לכל רשומת שיחה. לדוגמה, סיימתם לדבר עם הלקוח ואמרתם לו שתשלחו לו הצעת מחיר, הוסיפו תווית של ממתין להצעת מחיר, וכך תוכלו לעקוב בקלות אחרי הסטטוס של כל לקוח ולקוח. האפליקציה מאפשרת לכם לראות את התמונות וההערות ששייכתם לכל לקוח, עוד לפני שעניתם לשיחה. כך זה נראה. במסך רשומה תוכלו להוסיף תמונות ללקוח הזה. לדוגמה, צילום מסך של ההתכתבות שלכם בוואטסאפ, הצעות מחיר, או כל דבר אחר. כאשר תתקשרו למספר הזה או תקבלו ממנו שיחה, יופיע לכם על המסך פופ-אפ עם התמונות שהוספתם. תוכלו ללחוץ על כל תמונה ולראות אותה בגדול, וגם להגדיל כל תמונה ולראות אותה בבירור. וכך תוכלו לענות לשיחה שאתם יודעים את כל הפרטים המלאים על הלקוח, תצאו מקצוענים ותגדילו את אחוזי המחירה שלכם. תוכלו להוסיף הערות טקסט ולסכם את השיחה עם הלקוח, תוכלו להקליד את ההודעה או לדבר והדיבור שלכם יהפוך לטקסט. כאשר תתקשרו למספר הזה או תקבלו ממנו שיחה, תוכלו לראות את ההערות שהוספתם ולדעת בדיוק על מה מדובר. כמו כן, תוכלו להקליט לעצמכם הערות קוליות ולסכם את השיחה. תוכלו להוסיף שם ללקוח שישמר רק באפליקציה, ולראות את שם הלקוח בפופ-אפ קבלת שיחה וגם ביומן השיחות באפליקציה. הלקוח ביקש שתחזרו אליו במועד מאוחר יותר? פשוט תוסיפו תזכורת דרך האפליקציה. כאשר התאריך והשעה יגיעו, תופיע לכם התזכורת ובלחיצה עליה תגיעו למסך רשומה. משם תוכלו להתקשר ללקוח ולשלוח לו וואטסאפ בקליק אחד. צריכים לשלוח וואטסאפ במועד מאוחר יותר? פשוט תקלידו את ההודעה, בחרו את התאריך והשעה. בתאריך והשעה שבחרתם תקבלו נוטיפיקציה, ובלחיצה עליה תעברו לצ'אט בוואטסאפ עם המספר הזה, והטקסט שהקלדתם כבר יהיה בפנים. עם סמארט CRM תנהלו את הלידים והלקוחות שלכם בקלות, ותגדילו את המחירות שלכם.